T'es l'homme à grand, t'es l'homme à cassam, t'es l'homme à carnaval. Ramke bon esh, vajan rabesh, t'es l'homme à mazilzal. Zroke ta sechel dikhye, ta rega ta gima, ta mevulbal. Gami kashe, ta midyo dimshe, en yush ma'olam klal. Yade mala, yade mala, ima shabat po, kula bachavta. Yade mala, lekapetz, gami mabayit kulo itpotzetz. Yade mala, lo nevatel, gami mabayit kulo esh poel. Yade mala, basimcha, וכולם, כל המשפחה יודעים מה לכולם לזכות בשמחה בשבילו, בשבילי, בשבילך, בשבילך כל הלילה נקפץ, תביא את הזריחה יאללה נעדיה, אין זמן למריחה יודעים עלה בכפיים נלחה וואלה תן בחיוכים ותביא את הברכה עד הבוקר, המסיבה ממשיכה אז קדימה שבת, תן לו בשמחה ובזיז יש בנית כמו בריו רוכב על הקצב דיו בום בקרנבל, תשים אל נחלה כולם לעלות ציטיו יד למעלה הכיוון היחידי יאללה בואי תקדי לידי יודעים עלה, חמה עלה מפעל, כולם לקרנבל הבית הוא קל, ניתקו את החשמל היינה לקרנבל תביא גם את הנה ספיר מעיין גם אחות אשמה קורל כי רק הבורא הוא זה שמחליט אין הפך הגורל יד למעלה, יד למעלה וכולם עם השבת פה בחפלה יד למעלה, באוויר וכולם לרקוד ולשיר היי דה בו, היי דה בי השבת פה עם אדם בן לוי יד למעלה, אם אתם איתי תנו לי בסבבי, חישבו חיובי למט ודז